פת שאפו אותה עם צלי בשר בתנור אחד, אסור לאכול פת זו בחלב. ואולם אם אחד מהם היה מכוסה או שאפהו בתנור גדול המחזיק 12 עשרונים שהוא יותר מ-19 קילוגרם ודלתו פתוחה, מותר, ותנור כזה אינו מצוי אצלנו. אסור לצלות דגים ובשר יחדיו בתנורי האפייה המצויים בבתינו, ובדיעבד אם עברו וצלו בשר ודגים. בתנור אחד יש להתירם אף באכילה, גם אם אין פי 60 לביטול הטעם, ואם אחד מהם נצלה בכלי סגור, פעולה גורמת לבידוד במידה מסוימת של מין אחד ממשנהו, מותר אף לכתחילה, ולא שייך בזה ריחה מלטה. מי שרוצה להשתמש בתנור חשמלי או בתנור גז שצולים בו בשר או עוף כדי לאפות באותו תנור עוגות גבינה, נדון בעזרת השם בהמשך לגבי דין זה. לגבי דיני תנור אפייה, אין לשים עיסה בחלב שמא יבוא לאוכלה עם בשר, ואם לש אפילו בשוגג הפת אסורה, אפילו לאוכלה לבדה, ואם יש בה עיסה שיעור לביטול לחלב, מותר לערב בחלב בעיסה, ואין בזה דין מבטל איסור לכתחילה. יש אומרים שאם נותן בפת כמות של גבינה עד שניכר שהפת עם גבינה, כגון שהפת נעשית לצהובה או שעשה סימן והיכר אחר, וכגון ששינה מצורת הפת, מותר לאפותה עם חלב. ויש אומרים שכל זה במי שאופה לעצמו, אבל למחירה אין להתיר על ידי סימן והיכר מפני האורחים הבאים ממקום אחר, ומכל מקום בדבר שכבר דשו בו רבים במקומות רבים, כמו באפיית הבורקס שמייחדים לו צורה מיוחדת כמו משולש וכדומה, אין לאסור את אפייתם. אם נותן בעיסה סוכר או דבש באופן שיש מתיקות ניכרת בפת, ולא די במתיקות קלה, אפשר להקל ללוש אותה עם גבינה שאין דרך לאכול עוגה עם בשר. מה שאסור ללוש עיסה בחלב כל זה שאופה פת יותר מכדי שיעור אכילה אחת. אבל אם אופה שיעור מועט כדי אכילה אחת, מותר ללוש עיסה בחלב גם בלי היכר. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן. פת שנילושה בחלב ונאסרה, שמא יאכלנה עם בשר, אסור גם למוכרה לגוי שמא ימכרנה לישראל, אלא אם כן יבצה כל כיכר לשניים שבאופן כזה אין לחוש שמא ימכרנו לישראל, שאין דרך ישראל לקח לחם פרוס מגוי, וכן מותר לכולי עלמא למכור פת איסור לנוכרי על ידי שיבצה כל כיכר לשניים, ואין צריך שייתן גם לפועליו.